אני סליפקי, ואני בדיכאון. החלטתי לעשות סרטון מוזר, כן, אתם תצטרכו לסבול את זה עכשיו, אבל תשתפו, זה יהיה מגניב, ואני מקווה שזה יעלה להרבה מכם את המצב רוח. עם המכחולים האלה, יש לי פה גם מים. יש בבקבוק כרגע שליש כוס מים, ואליה, תראה לנו איך הטיל אף באוויר כשמנפחים אותו. קדימה אליה, לנפח. חזק, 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 חזק. כל הכבוד. איפור וצבעים ונצנצים. אני הולכת לצייר לעצמי יום שמשי על הפנים. מצוין, אני קצת עזיזה את הפוני. ובואו נתחיל. השמש תהיה על העין הזאת, זאת אומרת מסביב לעין. טוב, נראה לה, נתקדם. היי, זאת אני, ילדה ממוצעת. טוב, זה תמיד קורה לי. אל תחשבו שאני מגושמת, אני ממש לא. פשוט העולם אוהב לשלוח לי סימני אהבה. נפל. אוקיי, הנה השמש שלנו, אני עושה לה... קרניים. אני בן אדם שאם הוא נכנס לדיכאון אני מתחילה להמציא איזה משהו כדי לשעשע את עצמי, וזה אחד מהדברים. הנה, מי ששואל את עצמו, אני בחיים לא עושה את זה, כאילו זאת פעם ראשונה שאני עושה את זה, אבל אני כנראה הולכת לאמץ את זה. יש לי איפור של מייבלין שאני לא מאמינה שאני שמה, אבל שיהיה טיפה צהבהב. יאללה, ממשיכים. אני אעשה כאן את כל המקום הזה דשא ירוק. They are quite excited, they know what's going on. והנה הדשא שלנו. It's a very excited cows out here. וואי, אני נראית הזוי ביותר. טוב, אני חייבת לומר לכם שזה באמת מעודד. אני אמנם מרגישה קצת טיפשי, אבל זה כזה כיף. אוקיי, זה הפרח שלי, מתנופף ברוח. תעלי כותרת, אני עושה בסגול. קצת הזוי, אבל זה הפרח שיצא לנו. איזה יום בהיר ושמשי, בלי עננים כחולים. למה את עושה את זה? אז התשובה היא בשביל ג'ון סינה! לדעתי זה המייקאפ המושלם. טוב, אז הנה מה שיצא לי, לדעתי יצאתי מדהימה. אז אם אתן מכירות או מכירים מישהו שהוא כרגע בלי מצב רוח כל כך, או קרה לו איזה משהו פחות טוב בחיים, תשלחו לו את הסרטון שלי ואני בטוחה שזה יעלה לו את המצב רוח. הייתם בערוץ של סליפקי וביי ביי! נשתמע! מי ששאל את עצמו אם זה יורד, אז לא, זה לא יורד. אחרי שטיפה של הפנים עשרות מיליוני פעמים, זה הרד. וואו, אל תעשו את זה בבית.